שדה קרב בג'נין. כך זה נראה הבוקר בלב ג'נין. לוט למעצר מחבלים שהסתבכה והפכה לשדה קרב. יחידת המסתערבים של משמר הגבול היוש נכנסה ללכוד שני מחבלים המשויכים לג'יהאד והחמאס, ובדרכם החוצה התפוצץ עליהם מטען צה"ל רב עוצמה. זה קרה בשעה 7:10 בבוקר, כשנראה היה שהפעילות המבצעית הסתיימה בשלום. רכב צבאי ובו לוחמי יחידת המסתערבים של מג"ב, יחד עם לוחם מסיירת צנחנים ויחידת עוקץ, עולה על מטען שעל פי הערכות הכיל עשרות קילוגרמים של חומר נפץ. המטען התפוצץ והביא לפציעתם של שבעה לוחמים בדרגות פציעה שונות. לבית החולים רמב"ם הגיעו חמישה נפגעים ושני מסוקים. אחרי הערכה ראשונית, כל הפצועים במצב קל, קל עד בינוני, עם פציעות גפיים בעיקר. אני איתו חובש, וכל מי שהיה צריך, צעק, רוצה כיף. משם אני גם לא הלכתי לעצמי, חשבתי שהרגע שלי בסדר, כי לא ראיתי דימום. האזור הפך לשדה קרב עם חילופי אש כבדים, בין כוחותינו לפעילי טרור. כוחות רבים הוזנקו למקום כדי לסייע בחילוץ הלוחמים מהתופת, וספגו אש כבדה שנורתה מתוך מחנה הפליטים. מסוקי חיל האוויר גם הם הוקפצו לאזור, ולראשונה מזה שני עשורים לקחו חלק פעיל בתקיפה בתוך ג'נין. מסוק רב מסוג אפאצ'י משגר טיל אזהרה, שפוגע סמוך למסגד ממנו נפתחת אש מדויקת לעבר כוחותינו, שסיכנה את חייהם. המסוק נפגע ממספר קליעים שנורו לעברו על ידי המחבלים, אך המשיך לבצע את משימתו בלי שנגרם לו נזק משמעותי. לפי דיווחים ערבים, סך הכל חוסלו במהלך פעילות כוחותינו חמישה מחבלים, ועוד כ-66 נפצעו. בחודשים האחרונים אנחנו חיסלנו ועצרנו מספר C של מחבלים. כך היה גם אמש בפעולה באזור ג'נין. כוחותינו חיסלו כמה מחבלים, עצרו אחרים. נתקלו במערב אש ופעלו בצורה יוצאת מן הכלל. בדרג המדיני גוברים הקולות לפעול משמעותית יותר בצפון השומרון, ובעיקר בג'נין ושכם, שהפכו למעוזי טרור, יוצאת למבצע צבאי רחב היקף. במערכת הביטחון הדעות חלוקות, האם להגביר את פעילות הסיכול או ללכת למבצע רחב, ייתכן שלא ירחק היום בו בישראל יידרשו להכריע בין שתי האופציות.